הדברים שנגיד יהיו בעזרת השם השיעור הזה לעילוי נשמת ברוך בן ורדה ולעילוי נשמת חתון בת ורדה, וכן לכבוד משה רבנו זכותו יגן עלינו זין באדר יום לידתו ופטירתו. טוב, התארגנו, גם הדלקנו נר ברוך השם. זכרו תורת משה עבדי, אומר מלאכי הנביא. כל רב, כל צדיק, מה שהוא היה חפץ זה שאחרי פטירתו ילמדו בספריו, יעסקו בתורתו. זה מה שעושה להם בעצם נחת רוח לנפטרים למעלה. אנחנו נתחיל בעזרת השם את הערב הזה מתוך פסוקים מן התורה. הפסוקים הם לא חדשים, הפסוקים הם ידועים לכל. חלק מהפסוקים האלה אפילו גוי מבין, וכך כתוב: לא תגנובו. לא לגנוב, פה מדבר כתוב בגנבת ממון. מה שכתוב בעשרת הדיברות לא תגנובו, שם מדובר בגונב נפשות. לא תכחשו. מה זה כחש? אדם שהוא מעלים עובדות מסוימות הוא מכחיש. אם אני אשאל אדם שמרכיב משקפיים, אתה חובש משקפיים, והוא יגיד לי לא, זה כחש. הוא מעלים עובדה קיימת. אדם שלקח הלוואה ותובעים ממנו להחזיר בחזרה את ההלוואה, ואומרים לו קיבלת, והוא אומר לא קיבלתי, הוא מכחיש. זה שקר, אבל שקר שהוא כחש, זה שקר שהוא מעלים עובדות. לא תשקרו, זה שתי מילים הבאות אחרי זה. זה אדם שאומר דברים שלא היו, זה הפוך ממעלים עובדות, הוא כאילו ממציא עובדות. ישאלו אדם איפה היית היום, והוא יגיד היום הייתי בבאר שבע. לא נכון, הוא לא היה שם, זה שקר. ממשיכה התורה ואומרת ולא תשבעו בשמי לשקר, אין מה להסביר, אסור להישבע בשקר. לא תעשוק את רעך, עושק. עושק זה ממון שהגיע אליך על הידיים שלך בהיתר ואתה מסרב להחזיר אותו. נתנו לך סכום כסף מסוים להעביר למישהו, ואותו אחד בא ואומר תן את כספי בחזרה, לא רוצה. תעשה מה שאתה רוצה, תתבע אותי לבית דין, בבקשה. זה עושק. לא תגזול. התחלנו בלא תגנוב, יש גם לא תגזול. מה זה גזל ומה זה גניבה? שניהם בעצם אותו דבר, אבל יש הבדל אחד ביניהם. גנב הוא אדם שלוקח חפצים או ממון או כל מה שתרצו שלא בפני הבעלים. היום במשטרה קוראים לזה התפרצות. הוא שם כובע גרב על הפנים שלו, הוא נכנס דרך החלונות, הוא מטפס על מרזבים, הוא עוקר סורגים. היום יש גם גנבים מתוחכמים, יש להם גם ספרי שמרדימים את אנשי הבית, מרססים את הספרי הזה בחלל האוויר, וכל מי שנושם את הספרי הזה אז הוא יושן יותר טוב, ואז הוא גונב מה שגונב והולך. גזלן לא. גזלן זה מה שאנחנו קוראים היום שוד, שוד לאור היום. אם אתם זוכרים, הייתה פעם מודה כזאת של שניים היו רוכבים על אופנוע והם היו נוסעים ברחובות תל אביב, וכשהייתה עוברת אישה עם תיק על הכתף, זה שיושב אחורה תופס בתיק, מושך אותו, והיא צועקת תצילו גוואלד גנבים, והם נסעו. זה גזלן בפנים שלו. האופנובנק המפורסם הוא גם כן סוג של גזלן. לא תגזולו ולא תגזול. לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. כמה זה חשוב, כמה היום אנשים לא מודעים למצווה הזאת. אתה הזמנת
בעל מקצוע שיעבוד אצלך בבית. הוא עבד אצלך במשך היום. עד סוף היום הוא עובד, הוא שכיר יום. יש לך זמן כל הלילה עד עמוד השחר לשלם את שכרו. ואם הוא עבד בלילה, יש לך זמן עד השקיעה של מחר לתת לו את שכרו. מוריי ורבותיי, כמו שהתחלתי, כולם יודעים את זה. נו, מה חדש פה? שום דבר לא חדש, הכל אנחנו יודעים, בטח. אסור לגנוב, אסור לגזול. יש מדינה בעולם שבספר החוקים שלה כתוב שמותר לגנוב ומותר לגזול? אצל אף אחד זה לא כתוב. בערב הסעודית מי שגונב וגוזל, בלי קונצים, מורידים לו יד, שמים לו את היד על הסדן, עוד רוב, מורידים לו את היד, נגמר הסיפור. אחד בלי יד, זה תדע לך, או גנב או גזלן. בכל מדינה בעולם יש את החוק הזה. גזל וגניבה זה אחד משבע מצוות בני נוח, אפילו בן נוח מצווה על גניבה או גזלה. אבל מה כל כך רע? מוריי ורבותיי, בתורה שהעניק לנו משה, הדברים מתבהרים קצת יותר. את החומרה של זה. אף אחד לא הלך לשדוד בתים. אף אחד לא הלך לשדוד בנקים. אף אחד לא הלך לחטוף ארנקים. אבל גניבה וגזלה זה לא רק זה. זה דבר חמור, ועוד הרבה דברים יש שאנחנו במשך היום מגיעים למקומות מסוימים ועלולים להיכשל בהם. אבל אחרי התורה שבכתב, אני רוצה להקריא קצת מהתורה שבעל פה, מה התורה שבעל פה מדברת על גזל. כותב בספר יעלוזו חסידים, הצער שגורם הגוזל לנגזל הוא פטור מדיני אדם, אבל הוא חייב בדיני שמיים. אדם גזל איזושהי גזלה, ואותו נגזל הצליח להחשיב את הגזלה אליו בחזרה, הוא תפס אותו. אני זוכר כשפעם אחד הלכתי לחתונה, זה היה בעכו, הכנתי את האוטו במגרש החנייה, ונכנסתי לחתונה. במהלך החתונה יצאתי לשאוף קצת אוויר בחוץ, זה היה קיץ, היה חם, והנה אני רואה במגרש החנייה אדם עם פיג'מה של בית חולים מסתובב שם. לא רחוק משם, קצת צפונה משם, יש בית חולים לחולי נפש. זה בטח ברח משם, מסתובב עם פיג'מה של בית חולים. אבל אני מתקרב, והנה אני רואה מרחוק שהשמשה של האוטו שלי שבורה. השמשה שעל יד הנהג, של הצד של הנהג, בדלת של הנהג, שבורה. היא לא הייתה שבורה שאני הכנתי את האוטו. ואז התחלתי להבין, זה כנראה לקחו אבן וניפצו. התחלתי לרוץ לאוטו, ואז מה שקרה, מישהו זינק מתוך האוטו, מהאוטו שלי, עם הטפ ביד, הוא תלש את הטפ. היה גם ארנק, תיק, שאמא שלי השאירה שם בתוך האוטו. מפה הטפ ומפה התיק, והוא בורח. ואני התחלתי לרוץ אחריו. הייתי ברוך השם בכושר טוב, והתחלתי לרוץ אחריו. היה. אני מתחיל לרוץ אחריו. אני רץ אחריו, והוא נעלם בסמטאות העיר העתיקה בעכו, ואני אחריו. עד שאיבדתי את העקבות שלו, ואז ראיתי שני אנשים יושבים בתוך רכב לבן, עם דלתות פתוחות, עם רגליים על החלון. הם עושים הפסקה, אני לא יודע ממה, ושאלתי אותם, ראיתם מישהו רץ פה? אז הם אמרו לי, למה? אמרתי, הוא פרץ לי את האוטו. הם היו שני בלשים מהמשטרה, שמעו את זה, הצטרפו למרדף. והתחילו לסרוק מקלטים. אני התחלתי לסרוק את הדרך בחזרה, ובדרך חזרה מצאתי את התיק מושלח, ואת הטפ אחרי שני בלוני גז. מצאתי את העבודה שלי בחזרה, ברוך השם. קיבלתי את שלי בחזרה, אבל נצטערתי קצת אותו לילה. את אותו צער אני לא יכול לתבוע את הגזלן. זהו יתבע בדיני שמיים. הצער שגורם הגוזל נגזל, פטור מדיני אדם, אבל הוא חייב בדיני שמיים. עוד אומרים רבותינו, לא נחתם גזר דינם של דור המבול, אלא על הגזל. כמה עבירות הם עשו? הגזל זה הקש ששבר את גב הגמל. בתוספתא בשבועות, פרק ג' כתוב, אמר רבי חנינא, וכיחש בעמיתו, אין אדם כופר בעמיתו עד שכופר בעיקר. לפני שהוא עושה דבר כזה, הוא קודם כל כופר בעין של מעלה.
ועוד אומרת הגמרא במסכת בבא קמא קי"ט, אמר רבי יוחנן, כל הגוזל את חברו שווה פרוטה כאילו גוזל את נשמתו ממנו, שווה פרוטה. הוא מעלה עליו הכתוב כאילו שפך דם נקי בארצו. ועוד אומרת הגמרא בחולין צדיק ד', אמר שמואל, אסור לגנוב דעת הבריות ואפילו דעתו של גוי. יש חושבים שאם הוא גוי אז מותר לגנוב דעתו. מה זה גנבת דעת? היום בשפה המודרנית אנחנו קוראים לזה עבד עליו בעיניים. עבד עליו בעיניים. אחד בפה ואחד בלב. זאת גנבת דעת. יש אדם מזמין מישהו לחתונה. הוא נותן לו את הזמנה לחתונה, אבל בתוך תוכו הוא אומר, הלוואי ולא תבוא. טוב, מזלו של אותו בעל שמחה, שאותו אחד שהוא נתן לו את ההזמנה, לא בא, מסיבה אחרת. היה לו משהו יותר חשוב. למחרת בעל השמחה פוגש אותו, הרי בתוך תוכו הוא שמח שהוא לא בא, נכון? והוא אומר לו, למה לא באת אתמול לחתונה? בלב, ברוך השם שלא באת. חיכינו לך, איזה חיכינו לך? ראיתי אותך בדלת, הייתי מקבל חום. הכנו לך שולחן מיוחד, או אם היית מה, הפסדת. והוא אומר בלב שלו, ואני הרווחתי. זאת גנבת דעת. אסור לעשות את זה. אפילו לגוי. אני זוכר שקבלן בניין העסיק קבוצת פועלים ערבים. והקבלן הזה פשט את הרגל. והיה לו גוי מחברון שהיה עובד אצלו. והיה חייב לו כסף על משכורת חודשית. והוא לא שילם לו. והוא שאל, הגוי הזה בא ושאל אותי, מה אני יכול לעשות לאותו בן אדם? מה אז אמרתי לו, אני אדבר איתו. דיברתי איתו והראיתי לו שגם לגנוב ולגזול גם דעת וגם ממון של גוי אסור. גם על זה נותנים את הדין. אומר הזוהר הקדוש, זה יותר חמור גזלת גוי מאשר גזלת ישראל, הרבה יותר חמור. כשגוזלים גוי חס ושלום או גונבים דעתו חס ושלום, א' זה חילול השם, אבל דבר שני אומר הזוהר הקדוש, מידה כנגד מידה. בשמיים כל השפע שהיה מגיע לעם ישראל, בא אותו שר של אותו גוי, אם הוא ישמעאלי אז בא השר של ישמעאל, אם הוא מבני עשיו אז בא השר של עשיו, ואומר תראה, לקחו ממני. מידה כנגד מידה, ייקחו חס ושלום מעם ישראל ויתנו להם. גם גזל וגם גנבת דעת של גוי, גם זה אסור. ועוד אומרים רבותינו במדבר הבא פרשה י' גזלות שגוזנים, יש כאלה שאין חושבים לעצמם עוון, אלא חושבים שכל מה שעושים, עושים מן היושר. מה זה? אני לא שודד בנקים, אני בסדר. מוריי ורבותיי, אדם חס וחלילה, חס ושלום, משתמש בטלפון בעבודה שלו ללא רשות הבעלים, הוא גזלן. הוא משתמש במכונת הצילום ללא רשות הבעלים, הוא גזלן. אין הבדל בינו לבין אותו אחד ששודד בנקים. יש גם כאלה פיקחים שהם קונים כרטיס אוטובוס שהם מעל גיל 18 וקונים את הכרטיס של עד גיל 18. למה? ברוך השם הם נראים טוב. אז הם מנצלים את זה לרמות את אגד, וזה אסור. על זה אמר שלמה המלך, יראת השם תוסיף ימים ושנות רשעים תקצורנה. מה זה? יראת השם תוסיף ימים, פשט, יוסיפו לו ים חיינו ואורך ימינו, ושנות רשעים תקצורנה, שרשעים נחתמים למיטה לאלתר. אבל אמר פעם מישהו דבר מאוד יפה, אמר יראת השם תוסיף ימים. יש ילד שברוך השם הוא קורא בתורה יפה, הוא מתפלל יפה, כל שאלה שתשאל אותו בהלכה הוא יודע לענות, ברוך השם, יפה מאוד. שואלים את אבא שלו בן כמה הילד, אז הוא מפחד שיעשו לו עין הרע. אם הוא בן 8-9, הוא אומר לו, הוא רק מסכן, הוא נראה קטן, אבל הוא בן 16. יש אחד אחר מצד שני, גדול, אבל עושה שטויות, מדבר שטויות, עושה שטויות, עושה כל מיני דברים שמתביישים בהם. שואלים את אבא שלו, בן כמה הבן שלך? הוא מתבייש להגיד שהוא גדול. אז מה הוא עושה? הוא מוריד לו מהשנים, גם עוד מוריד לו מהשנים. אם הוא בן 16, הוא אומר לו, הוא רק נראה גדול, זה כעוג מלך הבשן זה. אבל הגיל שלו הוא פחות. יראת השם תוסיף ימים ושנות רשעים תקצורנה.
יש כאלה שמשתמשים בכלל במקום העבודה שלהם את כל שיחות הטלפון, את כל הכלי כתיבה, את כל מה שחסר להם, ישר הביתה. אני זוכר שפעם הייתי לא חשוב, אני לא אזכיר את שם המקום, שם העיר, הייתי בשירות מילואים, והגעתי עם כמה חבר'ה לבית של קצין בכיר. אותו קצין הוא קצין שממונה על אספקת מזון בצבא. ונכנסנו אליו הביתה, ואמרו לנו, תרגישו כמו בבית, תעשו מה שאתם רוצים. טוב. אמרתי, אם אפשר להרגיש כמו בבית ולעשות מה שרוצים, אני הולך לעשות קפה. נכנסתי למטבח, ורציתי לעשות קפה לכל החבר'ה שהגיעו. שאלתי את בעלת הבית, איפה הקפה? אז היא אומרת לי, בארון הזה. אני פותח את הארון, ושומו שמיים. כל הארון מלא קופסאות לוף, תוצרת צה"ל. אוי ואבוי. חושבים, יאללה, לא שלי, לא אכפת לי. אין דבר כזה. חס וחלילה, חס ושלום. להביא מצרכי מזון או כל מיני דברים, כל מה שתרצו, מהצבא, ממקום העבודה, מכל מקום שאתה נמצא, להביא הביתה, לא, לא ולא. שבוע שעבר, לצערי, הייתי בבית חולים ביקור חולים. ואחד האימהות השתחררה שם עם הילד שלה. באו ההורים לקחת את הילד, הילד יכול ללכת. ואני רואה שהאישה יש לה ביד שקית לבנה, עם כל מיני דברים שהיא הביאה, אבל בתוך השקית הזאת היו הרבה שקיות סוכר קטנות, יש שקיות כאלה סוכר קטנות, כפית בכל שקית, קוראים את הסמים, והיא ברוך השם, כיד השם הטובה עליה, מילתה מהמטבח שקיות כאלה סוכר ושמה בניילון והלכה הביתה. אמרתי לה, גברת, סוכר אפשר לקחת פה עד 4 טון מותר, אבל כל עוד לא עלינו עד במחלקה. כך הסברתי גם לבעלה. אבל ברגע שברוך השם מקבלים תעודת שחרור ויוצאים, את הסוכר צריך להשאיר פה לאחרים, זה לא שלכם. זה מצוי בשבילכם כל עוד זה פה. שנה שעברה רשמתי את הבת שלי לגן, ביום אחד אני הלכתי להביא אותה מהגן. הגן הזה היה בתוך בית, ואני נכנס לקחת את הילדה, והנה אני רואה על השולחן דפי מחשב, שעל דפי המחשב למעלה בצד ימין יש פירמה של חברה עם מספר טלפון וכתובת, והדפים ריקים. בעלה עובד בחברה הזאת. כדי לממן את הצרכים של הגן, הוא הביא דפי מחשב שהילדים יציירו על זה בגן, כי זה עולה כסף ובעבודה יש בחינם. אז הוא מביא את זה הביתה. למחרת הילדה לא חזרה לגן. לגן כזה היא לא תיכנס. עם זאת, הגננת, וזה סגנון החינוך שלה, ילדים אסור להשאיר אצל אחת כזאת. מה עם אלה שהולכים לבתי מלון? מגבות, סכומים, כפיות, צלחות. שמעתי אחד חזר מטורקיה עם קיור. היה בירדן, בטורקיה, לא יודע מה, בחוץ לארץ חזר עם קיור. יש קיור בחדר שלו, הוא כנראה אינסטלטור, הוא הולך תמיד כנראה עם פקל אינסטלטור, מפתח שוודי וכו', והוא כנראה ניתק את הבטריות, הברש שם, לא יודע מה עשה, עקר קיור יפה מאוד, והביא אותו הביתה, ברוך השם, הוא עבד עליהם. טוב. גם עם המים, אם היה אפשר. מוריי ורבותיי, זה סוג של גזלות וגנבות, זה סוג של גזלות וגנבות של ממון ורכוש. זה סוג של גנבת דעת שאין בזה משהו מוחשי, אבל היא גם עבירה. יש גם דבר שנקרא גזל זמן. גנבת זמן אין, כי אי אפשר לגנוב זמן אחרי הגב שלו, אלא תמיד את הזמן גונבים בפניו. זה גזל זמן. אני זוכר הגעתי לירושלים פה לישיבה, והפנימיה הייתה ליד כיכר השבת. חזרנו יום אחד באחת אחר חצות לפנימיה לישון. נכנסנו למיטות, קראנו קריאת שמע ונרדמנו. והיינו פתאום השכן בדירה השנייה, הוא גם חוזר הביתה, ברוך השם, גם הוא לומד עד שעה מאוחרת, וגם הוא הולך לישון,
ולפני שהוא הולך לישון, הוא קורא קריאת שמע. אבל הוא קרא מה זה קריאת שמע שהקפיץ אותנו מהמיטות, חשבנו שהולכים להרוג אותו. איזה שמע ישראל הוא נתן שמה, שהוא העיר את כל הפנימיה. קפצנו כולם מיטות החוצה לבית שלו לראות מה קרה, אולי רוצים להרוג אותו, אולי דוקרים אותו עם סכין, אולי מישהו מאיים עליו. לא, הוא רק הולך לישון, אז הוא קורא קריאת שמע עם כוונות הרשש והארי וכל מה שאתם רוצים ביחד, והוא מעיר את כל השכונה בגלל שהוא רוצה לקרוא קריאת שמע וללכת לישון. הוא מדקדק, ברוך השם, ברוך השם. גזל זמן. אם אתה הערת מישהו מהשינה, שזה זמן שינה, זה לא כמו שפעם אחד הגענו לאיזשהו מקום, זה היה בתל אביב, והמסנו דירה של מישהו, בן אדם מסכן שלא היה אפילו כסף לעבור דירה, ופינו אותו מהדירה, הלכנו לעזור לו לפנות את הדירה שלו, השגנו מסעית והתגייסנו כמה חבר'ה להיות הסבלים להעביר לו את הדירה שלו, וזה היה ב-11 בבוקר, והנהג השאיר את המנוע של המסעית דולקת, וב-11 בבוקר יוצא מישהו מקומה שנייה עם פיג'מה וצועק עלינו, אתם לא מתביישים, יושנים פה. זה 11 בבוקר, הוא יושן. טוב. והוא עוד אומר לנו, זה גזל זמן. ברוך השם, הוא יודע הלכות, אבל ב-11 בבוקר. ב-11 בבוקר זה לא גזל זמן, זה לא זמן של שינה. אבל בזמן שהלילה, כן, הוא רוצה לעשות מצוות, הוא קורא תהילים, הוא קורא קריאת שמע, אבל מה מזעזע את כל השכונה בקריאת שמע שלו, מעיר את כולם? מה הוא עשה? יצא שכרו בהפסדו. עוד דבר, אם כבר הנעת מכוניות, יש כאלה שהולכים לקום, יוצאים בבוקר מוקדם לעבודה. ב-4 בבוקר, ב-5 בבוקר הוא יוצא לעבודה, והוא נכנס לאוטו שלו, וזה חורף, אז הוא ברוך השם, יש לו מצבר טוב באוטו, והוא מושך צ'וק ברוך השם, והוא נותן סטארטר ומניע, והוא נותן גז ונותן גז, הוא צריך לחמם את האוטו, כי לפני זה אסור לנסוע, צריך לחמם 5-10 דקות את האוטו לפני שהוא נוסע, וככה הוא מעלה עשן כלשהו בחלונות של האנשים, פלוס הרעש, ואם האגזוז שלו מקולקל, אז בכלל הוא מחמם את האוטו. גזלן, זה גזל זמן. איך תחזיר את כל זה בחזרה? מוריי ורבותיי, חשבתם פעם על סוג כזה מסוים של אנשים שהם נכנסים לחנויות לא על מנת לקנות והם גזלנים? יש גברת שנכנסת לחנות נעליים. שלום, שלום. אני רוצה לקנות נעליים. בבקשה, זה הכתובת. הגעת למקום הנכון. יש לנו הרבה נעליים בשבילך. מה את רוצה? משהו כזה, תמדדי. לא, זה לא מתאים. עוד זוג נעליים, זה קצת לוחץ. עוד זוג נעליים, זה כבר יש לי. עוד זוג נעליים, הוא כבר מסכן פתח שם את כל הקופסאות, עלה כבר על כל הסולמות, קרא לעוזר שלו, גייס עוד מישהו שיעבור לעזור לו לגברת הזאת, יד שהיא תקנה זוג נעליים. בסוף היא אומרת, לא, ויוצאת. למה היא נכנסה בשביל לקנות נעליים? לא. בגלל שהיה גשם בחוץ ובחנות יש תנור, או בגלל שהיה קיץ חם בחוץ ובחנות יש מזגן. את גזלת את הזמן שלו. לא בשביל זה הוא עומד בחנות. לא חושבים בכלל דברים שכאלה. לכי תחזירי לו זמן שכזה. אותו דבר. אני זוכר פעם אחד, אני לא יודע אם לספר את זה, שלא ילמדו חס ושלום. רק שלא ילמדו מזה. ראיתי אותו בשוק הכרמל בתל אביב. אדם שהוא צעיר, אבל הוא ככה התחפש קצת לאדם מבוגר, הוא שם כובע ברט על הראש וגידל זקן קצת. עכשיו הוא הלך עם חליפה, עם מעיל עליון. ברוך השם, לאדם הזה יש 2 ידיים. את יד ימין שלו הוא שולף מהשרוול, והוא שם את זה בין המעיל לבין החולצה שלו, ואת השרוול הוא מקפל עם סיכת ביטחון, כאילו שהוא לא עלינו גידם, מסכן, אין לו יד. אז חושבים שאין לו יד, אבל היד שלו מסתתרת מלמטה בין המעיל לבין החולצה. והוא נכנס לחנות, והוא שואל את הבן אדם, תגיד לי כמה זה עולה? ההוא מסתובב אומר לו זה, והוא תחת המעיל, הוא מוציא משהו, הוא שם בכיס. הוא אומר לו, וזה כמה זה עולה? ההוא מסתובב לשם, חושב שיש לו יד אחת, הוא לא מבין שבאיזה שנייה עכשיו הוא גונב אותו, וכך מפה, שם בכיס השני. פטנטים, מחוכמים. רק שלא ילמדו. או יותר נכון, לבעלי החנויות שישימו לב לכל מיני אנשים שכביכול אין להם ידיים, אבל האנשים האלה מאוד מדקדקים בהלכה, הם לא הולכים 400 בלי נטילת ידיים, בלי לקחת משהו הם לא לוקחים. מוריי ורבותיי, בויקרא רבה פרשה ג' כתוב שגזל שקול כנגד כל העבירות. אדם גזלן
אדם שעושה מעשים שכאלה, הוא חושב הוא לא עשה כלום. בשמיים מחשיבים לו את זה חס ושלום, כאילו עבר על כל העבירות, שקול כנגד כל העבירות, בפירוש. ועוד בקהלת רבה, פרשה א', כתוב, שאה מלאה עוונות, מי מקטרג בראש כולם? גזל מקטרג בראש. אדם יכול להיות חס וחלילה, חס ושלום, שיש לו עבירות נוספות. העבירות האלה מקטרגות עליו בשמיים, נכון. אבל מי מקטרג בראש? גזל. שהקדוש ברוך הוא שונא גזל. אומר הזוהר הקדוש, זה שגוזל וזה שגונב, נכון שזה לאו מן התורה, נכון שהוא עשה עבירה, נכון שזה נורא והיום, נכון. אבל אומר הזוהר הקדוש עוד דבר, הרי הקדוש ברוך הוא הקציב לכל אדם ואדם בדיוק את המזונות שלו לכל השנה. בא ראובן וגזל משמעון, ראובן גזלן, אבל אומר הזוהר הקדוש, עכשיו הקדוש ברוך הוא צריך לסובב ככה את הגלגלים ששמעון יקבל בחזרה את מה שמגיע לו, כי גזלו ממנו בבחירה של ראובן, והוא צריך להחזיר לו את זה בחזרה. אומר הזוהר הקדוש, עכשיו אתה מטריח את הקדוש ברוך הוא להחזיר לשמעון את מה שגזלו ממנו. לא מספיק הגזל, אלא גם טרחה של הקדוש ברוך הוא. לא עוד, אלא שבשמות רבה כ"ב כתוב דבר נורא והיום. כל זמן שגזל בידו, אין תפילתו נשמעת. התפילה שלו לא נשמעת. ומאכילים אותו לעולם הבא גחלי רתמים, וצריך לחזור בגלגול כדי לשלם. התפילה לא נשמעת. אומר הזוהר הקדוש על זה, מאכילים אותו לעתיד לבוא גחלי רתמים, שמה? שאמרו לו גזלת, אכלת, נהנית, עכשיו תאכל גחלים, לא צריך לברך. ומה שכתוב במסכת יומא דף פ"ה, כל עבירות שבן אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו, ואפילו עבירות שבן אדם למקום אין נמחלים לו עד שיחזיר את הגזלה. אדם גזל, הוא צריך לחזור בחזרה ולהחזיר את הגזלה. אני זוכר, זה היה פעם בחוג בית במרכז הארץ. זה היה בפני ציבור שאינו שומר תורה מצוות. בסוף ההרצאה היו שאלות, והנושא לאט לאט עבר לנושא הזה גזל, ודיברתי על זה בכמה מילים. בסוף ההרצאה שזה נגמר, ניגש אליי מישהו, קוראים לו הרצל, והוא אומר לי, אני יכול לדבר איתך בצד? בבקשה. הוא אומר לי, הרב, אפשר בחוץ? בסדר, אולי הוא לא רוצה שישמעו, יש לו דבר אישי. יוצאים החוצה, יש גינה. הוא אומר לי, אולי באוטו שלי? מה, אתה רוצה לחטוף אותי? אבל ראיתי שהוא רציני. בוא נשב באוטו. הוא אומר לי, תסלח לי, אני נוסע כמה מטר, מה שבטוח בטוח. מלך, את מי רצחת? כור אטומי יש לך בבית, מה אתה מפחד? טוב, נו. מסתכל עליו, נראה נורמלי. הוא אומר לי, תשמע, אני מפחד שאולי שמא מישהו ישמע את מה שאני הולך לספר לך. הרצל מספר, הרצל זה שם בדוי. הרצל מספר שהוא עובד נהג שמחלק מוצרי מזון, מוצרי גבינה וחלב לחנויות. הוא מחלק לבן ושמנת ויוגורט וחלב לחנויות. והוא אומר, אני חדש בעבודה הזאת, אבל החבר'ה כבר קלקלו אותי. יש מושג, אני לא יודע מה השם, מה השורש, אבל הם קוראים לזה ברנה. ככה הם קוראים לזה, ממנו למדתי. מה הם עושים? אם יש חנות גדולה שמזמינה למשל 20 ארגזים של חלב, הם מכניסים לו לחנות רק 19. ארגז הם משאירים באוטו. ארגז אחד הם משאירים באוטו, וככה עוד חנות, מזה הוא לוקח 20 שמנת, מזה הוא לוקח 30 לבן, מזה הוא לוקח 20 חלב. כל חנות הוא לוקח ממנו השלמת ציוד והבטחת הכנסה, ומשאירים את זה במסעית. בסוף היום יש להם חבר עם חנות גדולה, הם מוכרים לו את כל זה בחצי מחיר. זה לא רע, כל יום כמה מאות שקלים לכיס נטו, לא רע, על חשבון האחרים. הוא אומר לי, שמעתי מה שאתה אומר על גזל, אני מפחד מחר ללכת לעבודה. מה אני אעשה? תפסיק לעבוד. מה זה מה נעשה? תפסיק לגזול, תעבוד, אבל תפסיק לגזול. אז הוא אומר לי, טוב, אני אסתדר עם זה, אבל יש לי בעיה אחרת. איך אני אדע כל אחד ואחד מה אני צריך להחזיר לו? השם מרחם, אני אפילו לא יודע מה אני צריך להחזיר. אז אמרתי לו, אתה
מכיר מישהו שאתה יודע כמה גזלת לו? אז הוא אומר כן. יש מיני מרקט גדול מאוד, שהבן אדם הזה הוא סומך עליי, אני בבוקר בא, הוא נותן לי את הרשימה מה הוא רוצה, ואני גם מסדר לו את זה במקרר. וכיוון שהוא סומך עליי, אני גם יכול להעלים לו הרבה, כי הוא סומך עליי. ויש לו הרבה קליינטים בחנות, והוא לא שם לב מה קנו, מה שמו, מה הלאה. זה נשאר במסעית. ואני שואל אותו בפעם האחרונה, איזה הבטחת הכנסה עשית על המסכן הזה? אז הוא אומר, פעם אחד רימיתי אותו בגדול 400 שקל. אמרתי לו, תשמע, אתה צריך להחזיר לו. הוא אומר לי, אתה יודע מה, אני לא אכפת לך לקנות חלב מחנות אחרת ולהוסיף לו. אם הוא יזמין עכשיו 20 ארגזים, אני אשים לו 21 ארגזים, עד שאני אשלם לו את 400 שקל. אבל יש לי בעיה אחרת, הוא נפטר. מה עושים עם זה? אז אמרתי לו, יש לו בנים? כן, יש לו 2 בנים שהם עובדים במקומו בסופרמרקט, במיני מרקט הזה, הם עובדים במקומו. אז אמרתי, בבקשה, בוא תצא מזה בכבוד. לך לבנים האלה מחר, קח 400 שקל מזומן ביד, ותגיד להם, אני בזמנו לביתי מאבא שלכם 400 שקל. אני אמרתי שאני אחזיר לו, אבל אז הייתי דחוק מלהחזיר. עכשיו ברוך השם יש לי להחזיר, והוא נפטר. שאלתי רב, הוא אמר לי, אם האבא נפטר, תן לבנים, הם היורשים. לך ותעשה את זה. הוא לקח ממני מספר טלפון, המשכתי לדבר איתו, עודדתי אותו, חיזקתי אותו, ולמחרת הוא הלך והוא עשה את זה. ביום שישי שאחרי זה הוא מצלצל אליי, ואומר לי, 2 בנים האלה קיבלו ולא האמינו. אתה בא להחזיר? כן. אז הם שאלו אותו, מי אמר לך לעשות דבר שכזה להחזיר? הם בכלל לא ידענו שהאבא שלנו ילווה לך. אז הוא אומר, יש לי רב, ושאלתי אותו. והרב אמר לי לעשות, רב אמר לך לעשות ככה? כן, רב אמר לי לעשות ככה, והוא עשה את זה. הם כל כך התפלאו, והשתבח שמו, מהאוכל יצא מאכל ומאז יצא מתוק. הם חזרו בתשובה. הם נרשמו לסמינר וחזרו בתשובה. אם זה כוח של תורה, הם יודעים באיזה עולם הם חיים. הם יודעים באיזה עולם הם חיים. סיפר פעם מפקד בית סוהר, אני לא אגיד איזה ואיזה אגף ואיזה מה, שהוא חזר בתשובה, והוא אומר, מי שיחזיר אותי בתשובה זה האסירים שלי, הם החזירו אותי בתשובה. האסירים מחזירים בתשובה. איך האסירים שלך מחזירים אותך בתשובה? ואז הוא מספר, הוא אומר, פשוט, אני הרי שנים עובד בשירות בתי הסוהר. אם אני רואה אנשים החרדים על דבר השם, זה לא בתוך כותלי בית הסוהר. אולי 2-3 פה על עניינים אידיאולוגיים. על עצרו אותם בגלל הפגנות של חופרים קברות או של חילול שבת, זהו. אבל פלילי, לא. הם החזירו אותי בתשובה. אני רואה איפה האמת. מוריי ורבותיי, הגמרא במסכת שבת בדף למד א' אומרת שתחילת דינו של אדם, שואלים אותו, נסעת ונתת, קבעת עיתים לתורה, השאלה הראשונה, נסעת ונתת באמונה? האם כל המעשים שלך היו באמונה, ביושר? כן זה כן, לא זה לא, החזרת כסף בזמן? מעניין שבמסכת סנהדרין כתוב ההפך. קודם כל כתוב נסעת ונתת באמונה, ואחר כך האם קבעת עיתים לתורה. ועכשיו נשאלת השאלה, אז מה השאלה הראשונה שואלים בבית דין של מעלה? על תורה או על גנבות וגזלות ובאמונה? אלא אומרים רבותינו, תלוי מי האדם. אפשר שלבית דין של מעלה יגיע בעל עסק או בעל מכולת ויגידו לו, קבעת עיתים לתורה? אוי ריבונו של עולם, איזה קבעתי עיתים לתורה, כל היום הייתי עסוק בחנות, לא היה לי ראש לבוא בערב לשמוע דברי תורה, יש לי כוח ללמוד גמרא. ואז הבית דין של מעלה יצעקו עליו, גזלן, גנב, אם אין לך ראש, אז איך זכרת את כל הפרטים שלך בחנות, כל דבר כמה זה עולה? בשביל זה היה לי ראש, אבל בשביל תורה לא היה לך ראש. תלוי מי האדם. מספרים רבותינו על רבי אברהם גלנטי, שהיה גר בצפת, שניגש פעם לארי הקדוש ואמר לו, הרב תסתכל לי במצח, מה יש? אז הוא אמר לו, אני רואה אבון של גזל. רבי אברהם גלנטי נבהל, אני בגזל? יאכילו אותי גחלים לעתיד לבוא? התפילה שלי לא נשמעת? התחיל לבכות, לבש שק ואפר. איזה גזל הוא כבר עשה? היה לו בית חרושת לבגדים, והוא נכנס עם צלחת ביד, והוא אסף את כל הפועלים ואמר להם, אם יש מישהו שחושב שאני חייב לו משהו, שיבוא ויקח עכשיו.
ניגשה זקנה אחת ולקחה 2 מטבעות. ואז הוא שאל אותה, אני שילמתי לך פעם לא בזמן, אני הורדתי לך מהמשכורת, למה כל כך הקפדת עליי? הקפדה הזאת הייתה על מה? ואז היא אומרת לו, אני חושבת שאני תופרת קצת יותר טובה מהאחרים שעובדים פה, עם קצת יותר ניסיון וקצת יותר ותק, ומגיע לי בחודש 2 פרוטות יותר. זה יצטבר ועכשיו לקחתי בחזרה. כשהוא חזר לארי, נמחק. מורי ורבותיי, אנחנו הזכרנו פה שדור המבול לא נחתם גזר דינם של דור המבול אלא על הגזל. ולמה הקדוש ברוך הוא מוריד מבול כזה רותח, מבול ששוטף את כל העולם בשביל גזל? אומר רבנו בחיי דבר פלא פלא פלאים. אומר רבנו בחיי, הסתכל בעולם שמתחת למים. זה עולם נפלא, זה עולם יפה, אבל זה עולם אכזר וזה עולם משונה. זה עולם שהגזל שולט מתחת למים. אתם יודעים איך זה הולך אצל הדגים? הגדול אוכל את הקטן, כוחי ועוצם ידי. אין שמה שלי שלך. אם דג תפס איזשהו תחום, יבוא דג יותר גדול, בולע אותו עם התחום שלו. אין שלי, אין שלך, הגדול מנצח, החזק מנצח. זה עולם של גזל גמור. לכן פרשת השבוע גם שמקריבים עופות, את הזפק שלהם צריך להוריד. למה? אותו עוף אולי נהנה מגזל, והקדוש ברוך הוא שונא גזל. אמר הקדוש ברוך הוא לדור המבול, מה, אתם מתנהגים כמו דגים? הגדול אוכל את הקטן? גזלנים? אתם רוצים להיות דגים? בבקשה, ניתן לכם להיות דגים. אבל איך זה דג בלי מים? ניתן לכם מים כמה שאתם רוצים. נכסה אתכם אקווריום, שתהיו דגים. והוא עוד הוריד עליהם מים חמים בגלל שהם עשו את העבירות בכזה חום. מורי ורבותיי, הלילה הזה זה גם פטירת משה רבנו, אבל הלילה הזה זה גם חודשיים לפטירתו של הרב לוי נחמני, זכר צדיק וקדוש לברכה. אני רוצה לספר מעשה שעיניי ראו ולא אחר. מעשה יחד עם הצדיק הזה. אנחנו באמת עוד לא יודעים איזה אבדה אנחנו איבדנו בפטירה של הצדיק הזה. אפילו זמן ושהות להתפלל עליו לא נתנו לנו מן השמיים. אני התלוויתי לרב בהרבה מקומות, להרבה נסיעות. ברוך השם זכיתי להיות כבן בית אצלו. אבל יש לילה אחד שאני לא אשכח אותו. הלילה הזה זה היה הלילה של ליל כ"ט באלול, תשמ"ט. ראש השנה תש"ן חל ביום שבת, ויום שישי זה היה ערב שבת וערב ראש השנה. הלילה שלפני זה, הלילה שבין חמישי לשישי, הסתובבתי עם הרב כל הלילה. אנחנו התחלנו את הערב בשכונה בתל אביב, בבית כנסת. לאחר מכן משם נסענו לחברון, למערת המכפלה. הוא היה צריך למסור שם שיעור בלילה. אני טעיתי בתוך סמטאות חברון, ונעצרתי באיזשהו מקום ואמרתי לרב, אני לא יודע יותר איך להמשיך. הוא אמר לי, זה בסדר, תחכה עוד כמה שניות, ייקחו אותנו מפה. חיכינו כ-20-30 שניות, שאני מסתכל 2 בלילה, הכל שומם. פתאום הגיח מהחשיכה ג'יפ צבאי עם 3 חיילים עליו, הם עצרו על ידינו ושאלו אותי, אתה רוצה למערת המכפלה? לפני שהספקתי להגיד להם כן, סע אחריי. הגענו למערת המכפלה, הוא מסר שם שיעור של 3/4 שעה, ואחר כך הוא אמר, בוא ניסע לקבר שמואל הנביא. הגענו ב3:30 לפנות בוקר לציונו הקדוש של שמואל הנביא. היו ערפילים. מי שזוכר בשנת תש"ן, אז היה אפשר להגיע עם האוטו עד המדרגות של הירידה לכניסה לבניין דלת הראשית. היום כבר אי אפשר, סגרו, שמו גדר. הגענו עד לשם, שום רכב חונה לא מצאתי שם. אני הבנתי שהם פשוט בציון, אין אף אחד. ירדנו לציון למטה, והנה אני רואה שאנחנו לא לבד. יש שם 2 שולחנות. התיישבתי אני ליד השולחן, הרב התיישב על ידי. אני לקחתי משניות מסכת נידה והכנתי שיעור לכולל. הרב ביקש ממני, תן לי תיקוני זוהר. הסתכלתי במדף, שלפתי ספר, תיקוני זוהר, ונתתי לו. הוא פתח איפה שפתח. השלישי שישב שם, הוא ישב בשולחן השלישי. הוא היה אדם מאוד מוזר, מאובק כולו,
עם כיפה של 5 דקות על הראש. רואים שהוא לא חובש כיפה באופן תמידי. הוא ישב והוא קרא תהילים, ובכל אופן הוא ניסה לקרוא תהילים. הרב, מי שהכיר אותו ידע, הוא היה מין אבא טוב שכזה. כשהוא היה רואה יהודי בצער, הוא היה מתקרב אליו, מחבק אותו. בני, מה קרה? תספר לי. איזה סבלנות הייתה לצדיק הזה לשמוע כל יהודי ויהודי. זה סבלנות ללא גבול. אהבת ישראל שלו הייתה משהו מיוחד במינו. ואני מתפלא. אני רואה פה יהודי, הבחור הזה בצער. והרב 2 מטר ממנו, והרב מסתכל בו בעיניים חודרות כאלה, כמו כועס עליו. מסתכל בתיקוני זוהר, קורא ומתבונן בו. מה אני לא מבין? טוב, הלוואי רק את זה לא הייתי מבין. אותו בחור אומר לי, מצאת פה שעון? מצאתי. עכשיו ראית שנכנסתי. אמרתי, זה בטח כמו עם הפיג'מה מעכו, משהו כזה. עזב אותו. טוב. אחרי 2-3 דקות, עוד פעם הבחור הזה פונה אליי ולא לרב, ואומר, מצאת פה ארנק מסמכים? אמרתי, זה כנראה מחלקה סגורה צריך. לא נורמלי. כולו אהבה, כולו... זה לא נורמלי זה. 3 בלילה יושב פה. טוב. אומר לי, לא מצאת? אבל אני מצאתי. מוציא, מתחת השולחן היה מפה, מוציא ארנק עם מסמכים וכסף. הוא לא נתן לי את זה ביד, הוא הניח את זה על השולחן שלי ואמר, תעשה לי טובה של מי שזה שלא תחזיר לו. אמרתי בסדר, לקחתי את זה, שמתי בכיס, השתבח שמו, תודה רבה, מצוות השבת אבדה, ערב ראש השנה, זכינו בעוד מצווה. יופי, ברוך השם. נסענו משם הרב ואני לרמות, להגיד סליחות, אבל לפני שיצאנו, פתאום, מי שמכיר את הציון, למעלה במדרגות, באולם הגדול, עמד שם מישהו, לא הבנתי מאיפה הוא צעץ, הרי אין שום מכונית בחוץ, וצועק לו, יצחק, יצחק, בוא למעלה כבר. והוא אומר לו, רגע, כאילו מתחנן לפניו, תן לי לקרוא עוד קצת. תבוא מהר, הוא צועק עליו. אוי ואבוי אם לא תבוא. תן לי לקרוא עוד קצת, הוא מתחנן לפניו, תן לי עוד 5 דקות. לאן להם המהרים? 3:30 לפנות בוקר. אמרתי, עוד משוגע כנראה. הרב ואני, אותו בחור קם הלך, עלה למעלה, ונעלם לאן שנעלם. טוב, אולי הם החביאו את האוטו אחורה, לא יודע, אולי הולכים ברגל, לא יודע. נסענו, התפללנו בנץ, שמתי את הרב בבית, הגעתי לבית שלי, פתחתי את הארנק, לראות סימנים מזהים למי לשלוח את זה. היה שם סימנים, היה תעודת זהות, היה שם משפחה, שם פרטי וגם כתובת עם מיקוד. טוב, ברוך השם. שמתי את זה בתוך מעטפה, הלכתי לדואר, שמתי מכתב רשום, זכיתי לקיים עוד מצווה. עבר ראש השנה, 10 ימי תשובה, אני חוזר יום אחד הביתה, עוד לפני יום כיפור זה היה, ב10 ימי תשובה עצמם, ואשתי אומרת לי, תעשה לי טובה, אל תצא מהבית. אני אומר לה, מה קרה? היא אומרת לי, יש פה מישהו מהבוקר מצלצל, רוצה לדבר רק איתך. ואני אמרתי לו, תראו, הוא לא פה, הוא בכולל רצוי לא להפריע לו, הוא יהיה פה ב1:30, 2, תצלצל, הוא יענה לך. אמרתי, תעשה טובה שלא תעלם לשום מקום, תענה לו. לא יודעת מה הוא רוצה. 1:30, הבול, הטלפון מצלצל. ידעתי שזה כבר הוא. אני מרים את השופרת, אומר לי, שלום, שלום. תגיד לי, אתה שלחת את הארנק שלי? לא, כן, הגיע אליך, ברוך השם. הוא שואל אותי, אתם דתיים? אומר לו, משתדל בעזרת השם. איפה מצאת את זה? אמרתי לו, אני לא מצאתי את זה. עכשיו גם זה התחיל לשאול אותי, מצאת או לא מצאת? אני לא מצאתי. לא מצאתי כלום. היה שם בחור שנראה מאוד מוזר, אני חושב שקוראים לו יצחק, והוא מסר לי את הארנק הזה וביקש ממני לברר של מי בא לעבודה ולהחזיר לו, ואני חושב שככה עשיתי. הארנק הגיע לאדם שלך, ברוך השם. הוא אומר לי, בקבר שמואל הנביא, כן, אני שומע אותו מתפעל. הוא אומר לי, תראה, אני בעצמי לא יודע איפה זה, אבל תתאר לי את הבחור הזה. איך הוא נראה? תיארתי פחות או יותר. הוא מהצד השני של הקו, אני שומע אותו משתתק, נעלם דום. אני אומר לו, אתה מקשיב, אתה איתי? אז הוא אומר לי, כן. הוא התחיל לגמגם והוא אומר, תראה, לפי התיאור שאתה נותן של יצחק הזה, הוא מספר שהיה לו אח בשם יצחק, שנהרג מספר חודשים לפני זה בתאונת עבודה בצבא. נפל עליו משטח מקלרק ומחץ אותו למוות.
ולפי התיאור זה האח, אבל האח איננו בין החיים. עכשיו, אותו אחד בתל אביב, האח שבחיים, מספר, אני מאבד את הארנק, תמיד מוצאים אותו בקבר שמואל הנביא, מקום שבחיים שלי לא הייתי, ומחזירים לי תמיד את הארנק. שמעתי את זה, הבנתי שיש פה איזה משהו כבר על טבעי, אמרתי לו, מותק, שנה טובה, תזכה למצוות, תהיה בריא, השם יברך אותך, שלום, אין לי עסק עם רוחות. סגרתי. נכנסתי לאוטו, נסעתי מהר לביתו של הרב ברמות וסיפרתי לו. אז הוא ישב על הכיסא, צחק ואמר לי, אני יודע. זה היה רוח. לא רציתי להגיד לך. אמרתי לו, טוב שלא אמרת לי. אם היית אומר לי, הייתי בורח עד שועפת ברגל, בונה שם את כל הרכס לבד מהפחד. לא רציתי להגיד לך. שאלתי אותו, מי זה היה היהודי הזה? אז הוא אמר שהיהודי הזה, הבחור הזה, רחמנא ליצלן, אדם שהיה מתפרנס מגזלות ומקיוסים. זאת אומרת, הוא היה מגיע לקברות צדיקים, למירון, לטבריה, לשמואל הנביא, והיה מקייס ארנקים של אנשים. ליל ראש השנה זה גם ליל הדין לנפטרים עצמם, והוא יושב שם ומיילל ובוכה על נפשו, הוא קלוע בכף הקלע. רק כששאלתי אותו מי זה היה אותו אחד שהיה למעלה וקרא לו יצחק תבוא, אז הרב אמר לי, טוב שאתה לא ראית אותו, זה היה מלאך שהיה ממונה עליו, זה מלאך הבלה שממונה עליו. זה ברוך השם שלא ראינו. ביקשתי מהרב, כבוד הרב, מבקש לך מכאן ולהבא רק עם החיים, בלי רוחות. אתה רוצה שאני אבוא? רק עם בני אדם חיים. דרך אגב, כשאני מגיע כל פעם לקבר שמואל הנביא, אני אומר, ברור שעשה לי נס במקום הזה, שהשם הציל אותנו, שלא נזקנו מאותו רוח רעה. היהודי הזה, הצדיק הזה, הרב נחמני, פנו אליו המון. מוריי ורבותיי, חמור מאוד, כמה צריך להיזהר. אדם חוזר על שווה פרוטה בגלגול. הגמרא במסכת מכות בדף כ"ד עמוד ב' מספרת לנו על רב ספרא. הגמרא שמה מספרת מי זה אדם ירא שמיים. מה זה ירא שמיים? מי זה אדם ירא שמיים? הגמרא אומרת כגון רב ספרא. שמה היה רב ספרא? אני אספר את זה אולי קצת במילים שלנו. רב ספרא מספר רש"י שם, החליט יום אחד למכור את החמור שלו. הוא לקח פתק ושם על החמור למכירה, יד שנייה, במצב טוב, כל המעוניין יכול לפנות לרב ספרא. הוא שם את הפתק על החמור למכירה, והחמור היה קשור לעץ, ורב ספרא היה על יד. עובר שם גוי, ומסתכל על החמור, עושה לו ככה ברגל, תופח לו על הגב, חמור טוב, יכול לעבוד יופי. הוא שואל את רב ספרא, אומר לרב ספרא, אני אתן לך 200 שקל על החמור. רב ספרא לא עונה. אז הוא חשב כנראה אני בכלל לא מוכן לדבר איתך על המחיר הזה. אז הוא אומר לו 400. רב ספרא לא עונה. 800. רב ספרא לא עונה. 1,000 מחיר אחרון. אם לא אני הולך. קם רב ספרא ואומר לו, בסדר, 200. בשביל מה, אתה משגע אותי? אמרתי לך 200, 400, 600, 1,000. עכשיו אתה חוזר להגיד לי 200? אומר לו, תשמע, שאמרת לי 200, הסכמתי בלב שלי. לא יכלתי לענות לך, כי קראתי קריאת שמע ולא יכלתי לענות. אבל בלב שלי הסכמתי ב200. אבל מי רואה אותך, רב ספרא? מי רואה אותי? השם רואה אותי. מה זאת אומרת מי רואה אותי? סיפרו פעם, לפני מלחמת 6 הימים, אולי המבוגרים שפה זוכרים איזה מצב זה היה. היה פחד. היה פחד. כל הערבים התקוממו עלינו כדי לזרוק אותנו חס ושלום לים, וכל העולם עמד מנגד ושתק. הולכים להרוג את היהודים, וכל העולם שותק. איזה פחד זה היה. והנה הרב יהודה צדקה, זכר צדיק וקדוש לברכה, סיפר שהוא חלם על הבן איש חי. שהבן איש חי בא אליו בחלום ואמר לו, תשמע, יש בירושלים יהודי שמוכר פירות וירקות, יש לו חנות של פירות וירקות. אם אתם רוצים מישהו שיתפלל עליכם, תלכו אליו והוא יתפלל. הרב צדקה הבין שהחלום הזה הוא חלום אמיתי, וחיפש את אותו בן אדם, הוא מצא אותו. חנות פשוטה, מי שזוכר את החנויות של לפני 30 שנה, ארגזים של עץ דקים, שולחן כזה עבה, משקל, אז היה משקל עם שני צלחות, צלחת פה וצלחת פה, והיו שמים את הפרי או את הירק, ובצד השני שמים משקולות של 100 גרם, של חצי קילו. היה שם את זה, אבל הרב צדקה רצה לטעות על קנקנו. מי זה הבן אדם הזה? כל כך חשובה התפילה שלו בשמיים, והוא ראה שהאדם הזה הוא לא למדן גדול,
הוא עובד פה כל היום, בערב הוא הולך מנחה, ערבית, שיעור, די, ברוך השם. אבל הרב מספר, ראיתי למה אוהבים אותו בשמיים. הצלחתי להבין. כשהוא נשאר שם קצת בחנות, נכנסו כמה אנשים לקנות. כשמישהו היה שם עגבניות, אז הוא היה מחכה שהמאזניים יתאזנו, שווה בשווה, ואחר כך הוא לוקח עוד עגבניה או שתיים, שם בשקית, והיה אומר לאישה, זה מתנה, מה שבטוח בטוח, כדי שלא יהיה גזל מצידי, אולי המשקל שלי לא טוב. מעכשיו הבנתי למה התפילה שלו אהובה בשמיים. מי שיש לו גזל בידיים שלו, התפילה שלו לא נשמעת. האדם הזה כל כך מפחד מגזל, התפילה שלו נשמעת. אני זוכר פעם זה היה בצפון הארץ, היה לוויה של מישהו צעיר לא עלינו, והבת שלו צעקה, אלוקים, למה לקחת אותו? מה הוא עשה? הוא היה בן אדם טוב. לך תתפוס אותה בצד ותגיד לה, הוא היה נזהר ככה במשקולות? כשהוא היה לווה הוא היה מחזיר? הוא אף פעם לא השתמש במקום העבודה שלו בדברים שלו לצורך? הוא נזהר? היה מישהו שנהרג בתאונת דרכים לא מזמן, אז חבר שלו אמר לי, אני לא מבין, באמת, היה בן אדם כזה טוב, סימפטי, נחמד כזה, ככה מסכן, הלך בתאונה. אמרתי לו, תשלח לי, הוא היה שומר שבת? לא. אז אתה מתפלל למה הוא הולך צעיר? כן. אני מתפלל למה הוא לא הלך לפני זה. עבירות שיש בידיים של האדם, חס וחלילה, חס ושלום, זה לא צחוק. גזל הקדוש ברוך הוא שונא. גזל הקדוש ברוך הוא מתעב. היה אחד שפתח חנות מכולת והלך לרב שלו ואמר לו, הרב, אני רוצה להצליח בעסק. אתה רוצה להצליח בעסק? אין בעיה, ניתן לך קמע עם חמסה תשים. יש כאלה, נכנסתי פעם לבית של מישהו, ראיתי פרסה של סוס. אני אומר לו, מה זה? הוא אומר לי, זה סגולה לפרנסה. אמרתי לו, תשים את כל הסוס, תרוויח יותר. למה רק את הפרסה? זה סגולה לפרנסה, זה סגולה לפרנסה. הקמע הכי טוב, אמר אותו רב לאותו אחד, בוא אני אקח לך, ניתן לך קמע. עט רגיל, נייר רגיל, ורשם עליו את האלף, בית, ג' ד', זה הכל. א', אמונה. אם אתה עובד באמונה, יהיה לך ברכה. אם אתה מתחיל להתעסק עם גזל וגניבה, זה ד', דלות. א', אמונה, ב', ברכה. ג', גזל וגניבה, ד', דלות. זה יצא לך מהדלת האחורית אחר כך. אני זוכר שפעם אחת הייתי בסמינר במלון פה בירושלים. הגעתי לשם במהלך השבת, צעדתי לשם בשבת ברגל ונשארתי עד מוצאי שבת. במוצאי שבת אין לי ארנק, אין לי כסף, הזמינו לי מונית כדי לחזור הביתה. המונית הגיעה, אני נכנס, יושב ליד הנהג ואומר לו, סע בבקשה לכתובת כזאת וכזאת. ואז הוא מסתכל עליי ואומר לי, תגיד לי, אתה מזל טוב? אני אומר לו, תשמע, אני כבר נשוי כמה שנים, מזל טוב כבר אמרו לי. למה אתה מתכוון? אומר לי, תראה, אני עבדתי, אני נהג מונית, אני יודע. אומר לי, הרווחתי משהו בסביבות $4,000 בחודש. איזה משכורת טובה, אה? אבל הוא אומר, לא הייתי גומר את החודש. $2,500 הייתי נותן לאשתי, $1,500 הייתי שם בכיס שלי, בשביל סיגריות, בשביל דלק, בשביל איזה סנדוויץ' פה, ורב עם אשתי כל היום. והוא אומר לי, עבדתי, שבתות, חגים, יום, לילה, עובד, $4,000 לא עושים ככה בנסיעה אחת. והוא עובד, ולא גומר את החודש. הוא אומר, שאלתי מישהו, הוא אומר שיש לי שכן חזר בתשובה, אמר לי, תפסיק לעבוד בשבת, יהיה לך ברכה. והפסקתי לעבוד בשבת. ומאז הוא אומר, ברוך השם, אני רואה. ברכה, קצת ברכה בכסף. התחלתי לשמור שבת, אני רואה ברכה בכסף. הוא אומר לי, עכשיו מוצאי שבת, לא, אבל אני לא עובד בשבת, אתה הראשון, אז אתה מזל טוב? אז אמרתי לו, תשמע, עד שנגיע הביתה, אני רק אספר לך סיפור ויסביר לך את כל המצב שלך בחזרה. רבותינו מספרים, כשהקדוש ברוך הוא הוריד את המבול, הוא ציווה את נוח לבנות תיבה, והוא ציווה את נוח להכניס שניים מכל מין לתוך התיבה. כתוב גם שהשר של השקר רצה להינצל מהמבול. רש"י אומר, אפילו שדים נכנסו לתיבה. השר של השקר רצה להינצל והוא בא להיכנס לתיבה. נוח רצה להתפטר ממנו, תישאר בחוץ, תמות, מי צריך אותך? אבל הוא אומר לו, גם אני יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, גם אני רוצה להיכנס. נוח כדי להתחמק ממנו
אומר לו, סליחה, אתה רווק. הקדוש ברוך הוא אמר לי, שניים מכל מין. אתה לא נשוי. לך תתחתן. אם תתחתן, בבקשה. מי תרצה להתחתן עם אחד כזה? רק שקר. לא יודע כלום, רק שקר. מורי ורבותיי, זה בילקוט תהילים. חז"ל אומרים, אל תצחקו. השקר הלך לחפש לו כלה, והוא מצא. את מי הוא מצא? את פחתה. מה זה פחתה? אנחנו קוראים לזה מזל נחס. מזל נחס. חסך כסף קצת לקנות משהו, בא מס הכנסה לקח. מע"מ ירד עליו. המנוע של הפריג'ידר נשרף לו יומיים אחרי שנגמר הביטוח. זה אין מזל. זהו, בונה משהו, הולך לו. רוצה להתחתן איתה? היא אומרת לו, מוכנה להתחתן איתך. אבל כתובה גם צריך. מה תיתן לי בכתובה? הטיפות של הגשם התחילו לרדת. השקר אומר לה, אני אתן לך, כל מה שאני ארוויח אני אתן לך. הם רשמו את זה בכתובה, התחתנו, חזר, נכנס לטבע, נגמר המבול, יצאו החוצה, השתבח שמו. זוג כזה אתם לא תמצאו. מה שמרוויחים בשקר, מזל נחס לוקח. בכתובה. זהו, הוא ירוויח. הוא יעבוד שבתות. הוא יספור את הכסף ביד. הכל יהיה אצלו ביד. אבל זה יצא בקופת חולים, זה יצא חס וחלילה על תרופות, על רפורט, על סנדלים, על מע"מ, על רופא שיניים, אני לא יודע על מה. לא חסר מה. יש כאלה שעוד חושבים שבשביל להתפרנס, אז הם יכולים, איך אומרים, חופשי, 2 דקות של פחד, כל מיני תרגילים והרמומיות שחלק מהם כבר הזכרנו פה עכשיו. אני זוכר שלפני 1.5 שנה חזרתי מניו יורק, ישבתי במטוס, וזה היה מחלקת מעשנים, והנה ניגש בחור עם כיפה, חולצה לבנה, נראה בחור ישיבה, ואומר לי, אפשר לשבת על ידך, יש מקום ריק. בבקשה תשב. דיברנו קצת, והוא אומר לי, הקול שלך מוכר לי. כך הוא אומר לי. וכנראה שאתה שמעת אותי באיזה קלטת, או באיזה הרצאה, באיזשהו מקום. ואז הוא אומר לי, תשמע. כן, הוא נזכר, ואז הוא אומר לי, תשמע, השתבח שמו, רציתי לשאול מישהו, תראה איך השם מזימן אותך לפה עכשיו שאני אשאל אותך. השגחה. מה אתה רוצה לשאול? הוא אומר לי, תשמע, חזרתי בתשובה. היה לי עסקים בלוס אנג'לס. סגרתי את כל העסקים. אני בא לארץ. אני מוכן הכל. אני מוכן לחזור בתשובה שלמה. אני מוכן הכל. אבל אתה יודע, בלב שלי יש עוד פינה אחת קטנה של פחד. תגיד לי, פרנסה יש בארץ? אמרתי לו, תראה, אני לא מבין איך אתה עוד שואל את זה. אתה שם לב איפה אנחנו בכלל נמצאים עכשיו? 11 קילומטר באוויר. 1100 קילומטר לשעה. אתה יושב על קורסה, מביאים אותך עד לאן שאתה צריך להגיע, עוברים פה דיילים ודיילות עם עגלות, אדוני מה אתה רוצה? תה, קפה, מיץ תפוחים, מיץ תפוזים, מיץ אשכוליות. 11 קילומטר באוויר, במהירות של 1000 קילומטר לשעה, אתה מקבל מיץ תפוזים שאתה רוצה, בהכשר שאתה רוצה, עד הפה. אתה עוד שואל אם יש פרנסה? הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכולם. אם אדם חס וחלילה, חס ושלום, הוא יגזול, הוא יגנוב, הוא ירמה, הוא חושב שהוא עבד על האחרים, הוא עבד רק על עצמו. זה יצא ממנו בחזרה, באבי אביו יצא. ועוד אוי ואבוי איך זה יצא, במקרים לא נעימים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, בזכות משה רבנו, זכותו יגן עלינו, להתעורר בעזרת השם בתשובה שלמה, ולעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו בעזרת השם. ואומר הרב צבי הירש קיינדובר בספרו קו הישר, אם אתה רוצה לברר מי אדם שהוא ירא שמיים, יש עליו מבחן אחד, לא איך הוא נראה, לא מה הוא לובש, לא, איך הוא נזהר בדיני ממונות. אם הוא נזהר בדיני ממונות, אם הוא מפחד מריבית, אם הוא מפחד מגזל, אם הוא מפחד מגניבה, אם הוא מפחד מגניבת דעת, אם הוא מחזיר כסף בזמן, אם הוא לווה נאמן, האדם הזה יש לו יראת שמיים. אם לא, זה לא חשוב מה. השם יזכה אותנו בעזרת השם לחזור בתשובה.